אשדוד עם זק רוזן, אתרי, מרקוס דאב, קסאביר סיילס, קני הייז ועמית בירקץ. והנה כדור ראשון של זק רוזן, מצליח להציל אותו לבירקץ. התקפה הראשונה של אשדוד, הולכים פנימה למרקוס דאב, כל הדרך, צעד ורצי פנימה. שתי נקודות ראשונות, מרקוס דאב, 8 נקודות ו-8 דקות, עם אחוזים לא רעים בכלל, 75% מהשדה לזק רוזן, וזה באמת נראה כאילו הוא משחק פה בתחילת העונה. תפיר רואים כדור ארוך פנימה לוואט, מתחת לסל, לשתיים קלות, מיטשל וואט, מאיר תפירו כבר אמרנו, פשוט לא פוגעת הערב, אבל בואו באמת נחמיא מאיה לקבוצה שכן פוגעת. רוזן עכשיו לשלוש, גם זה נכנס, זק רוזן רותח. עכשיו זה רק 19, אם הם יכולים להתנחם במשהו בנס ציונה עם השלשה הזו של עמיתי, אבל מהצד השני, אופמן! מאיה, את מכירה את המשפט כל מטאטי יורה? אשדוד שהיו משחקים שקלה קצת יותר מ-50, עושה את זה במחצית אחת. אפילו היא לא ידעה שהיא כזאת. עם 30, והנה סיילס. זק רוזן עכשיו. נהנה הערב רוזן, הולך לסיילס, לשלוש, נכנס! אקסבר סיילס, 55 נקודות אשדוד. ונס ציונה, בדרך כלל העונה, הרבע השלישית זה הרבע הטופ שלה, שהיא בורחת ליריבות. היא בדרך כלל מצליחה לקלוע את הנקודות, לפתוח את הפער מהקבוצות שמשחקות מנגד, אבל הפעם, מאיה, הפער הוא כל כך גדול, הוא כבר עומד על 25 נקודות. מאיה, רק נזכיר שממוצע של 5 שלשות לערב העונה, פשוט קבוצה חדשה לגמרי מכבי אשדוד. וגם הדנק הזה של סימפסון, זה לא הולך. הרבע השלישי אמנם צמוד, רק יתרון לנקודה לנס ציונה ברבע הזה, אולי עכשיו קצת יותר, אבל... עם מאיר טפירו, הולך פנימה למיטשל וואט, לשתיים קלות, מאיה זה רק שלוש, 90-87. כן, ההתקפה הזו עכשיו של אשדוד עם סיילס, האם הוא לוקח עליו את המשחק? האם הוא גומר את המשחק הזה לאשדוד? סיילס, שתי שניות לזרוק, הייז, קני הייז, נגמר הזמן, ואנחנו הולכים כאן להערכה, הייז. האם קני הייז לוקח עליו את המשחק? בדקות האחרה, הייז מול בוסטיין, עולה לשתיים, קופר שתיים! קני הייז! נס ציונה, דיברנו אולי על הבעיה המנטלית של אשדוד, אבל בוסטיין, כמו במשחק מול חיפה, ברגעי ההכרעה, סיילס, עם הניקל, עושה את הסיבוב, עולה לשתיים, סיילס, שם את הנקודות! האם אנחנו הולכים להערכה שנייה? נס ציונה בכדור האחרון, שוויון 101, טפירו, טפירו, שתי שניות לזרוק, טפירו, עולה לשלוש, נכנס! לא להאמין! מאיר טפירו, ענק, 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 שתי שלשות, ווינר שוט, פעמיים בערב אחד, מאיר טפירו, נס ציונה מנצחת, 103, 101. הנה השלשה הזאת של טפירו, אמרת, שתי נקודות בסופו של דבר. הייתה לו שלשה אחת גדולה שקפתה שוויון. זה בסוף שתיים, כן. וזה שתי נקודות כמובן, אבל סל ענק, שחקן הקלאץ' הטוב ביותר בדורנו. מאיר טפירו. פשוט גדול. לא להאמין, לא להאמין. אני אצלך! הוא לוקח את המשחק הזה, מאיר טפירו לידיים. ויש לו עוד כך לנקוד, זה מה שמדהים. והוא רוקד, רוקד כמו ילד בן 16, הילד בן ה-39, ואשדוד מאבדת יתרון ביתי בין 29 נקודות. גם את המשחק הזה היא מצליחה להפסיד.